thinking that. אני מצלמת פירי, אבא? תגיד משהו, תגיד אבא, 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 תגיד אבא, מה אתה מוזיק בעיה לפרוח? תגיד אבא, רוצה לאכול? תגיד משהו בשביל ה... רע, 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 Так. Так и.
כאילו מסתכל עליי. לא מסתכל עליי. זה מסורק. זה מסורק יפה או לפני אמבטיה? ככה לא יותר יפה? כן, לא? יותר אדום יש. זה קצת פחות אור כזה. זה אדום. זה אדום כזה חושב. תקקה את התמונות, למה אתה עושה רגע למה שאתה מכיר? הוא אוכל בכלל? משהו סתם משחק עם זה. קצת להגיד את מסתכל עליי. איך ככה? או ככה? ככה. אה, טוב, נכון? יותר טבעי. אותי לא. בואי ניקח טוב קצת למרפסת. יש לנו אור יותר טוב. אני מכנסה את השלוש שעות להקליט רק את קלירים. אני מנסה לו לראות את זה, שלוש שעות. מה תקליט אותי? מה אתה עושה? אתה מחר גם. בטח. מה מחר גם? אני אשאיר על השבוע אצלי לפחות את המצלמה. אולי נקנה אותי. נקצה לנו 500 שקל, אני ודני נצחק. למה דני? מה? הוא רוצה. הוא רוצה את הבנות שלו. הוא רק מדבר, אתה כסף. לא נכון, הוא אמר להתחפש. נמצא קצת את הבית? קצת ציון. הנה המאורה החדשה שלנו. יראים לה את השיטה שכזה. אחרי זה כמו חתונה הפרחים האלה, נכון? נכון. תמיד בחתונה מראים כל מיני פרחים. אתם מבחינים באיזה פרח יפה. אני לא חושב שכדאי לצלם את השטויות האלה בסרט של כפירה. איפה הוא בכלל?
Ja, da bist man auch dann. Sorry. Zu trinken. Eine? Ach ja. תסתכל עליי. תסתכל עליי. כן. אני יודע שאני אצלם אותו. מה הוא חושב? כמה היה שם? No?
פה עכשיו מאחורה, בצלם אותו. תעשי גרפס. לך, לך מפה. אה, עשה לי גרפס. אם תשאיר את זה כאלה שונה. תראה איך אתה צריך לראות את זה. אל תסתכל על הטלוויזיה. מה זה, אפרוח? תגיד אפרוח. הוא לא יודע להגיד אפרוח. כן, אני לא מגע בזה. זה קטנצ'יק. אה, מה, מה? אני רוצה גם אני יכולה לצאת לסידי, תשתף. לא, זה לא יפה לי. כן, אתה צודק, כן. לא תירדם על זה. פירי בן 3 חודשים. מחר יש לו יום הולדת, שנה ראשונה. תוכל, תוכל לפרוח. תוכל את הפרוח. צריך להכניס את כל הראש לפה. הוא חושב את הפרוח אמיתי שאוכלים אותו. תצחק לאמא, תצחק לאמא. תצחק לאמא. תראי. נו, תגיד אבא, אבא, איפה אבא? אבא. עוד הפעם אבא, נו. אבא. אבא. אבא? תראי איפה אבא? תגיד אבא. אבא? אבא, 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 אבא. מה? קקקק. מי מי מי. אה. תגיד אה? אה. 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 שקקק. אה. אה.
שנייה, בואי ניקח אותו למרפסת. יאללה, קח אותו, אתה הולך להביא. תעשה לו את הקוקו, תלך לצוחק. קוקוריקו. צחק לאבא, נו? קודם חייך פה ושם. יצחק! אולי, רציתי רץ? כן. אפצ'י, נו, זה אפצ'י. היי, איפה אבא? אבא? צחק לאבא, צחק, נו? אבא, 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 צחק. פירי, פירי, הקטן, כל היום בוכה, נו? צחק. תגיד אבא, תעשה שלום לאבא? תגיד אבא. למה אתה לא רוצה לישון? שם. נגיד לך את המובייל כדי שנשמע איך זה מצפצף. איך לא, הוא מתעטש? לא? תגיד הפעם?
אבא. אבא מצלם את כפירי. כפירי לא רוצה לישון. למה כפירי לא רוצה לישון? בוא נראה לך קצת שמחה לך לך, לא? איך עשתה פרה? לא לבכות. אתה לא רוצה לישון? לישון.
Και όλα τα συντάκια μου έχασαν ένα δήμοθο. Με τη νότ. Come on.
ילד טוב הוא לא בוכה. נו, אופיר, נו, אופיר, תגיד לי, אמא בואי, איפה אבא? איפה אבא? איפה אבא, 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 אבא? אבא. זהו, ברוך השם. טוב. כפיים, כפיים. אופיר, כפיים. אה? ודאי שאתה עוד קרה, עד שזה תהיה. אני נתתי לך אתמול הפתק של הכנס. אתה שמת אותו במקום? כן, פה. איפה? איפה הפתק שאבא שלי הביא? לקחתי. יפה, תמיד דואג לזה. תראה את זה רגע, איזה תנציק. אז למה לא בא איתך גם עכשיו, דני ומתי? אני אומר לך, מה עדיין את ישנת? את ישנת? כן, אז דני, הוא קם ישב במדפסת, ישבה אימא. אני לא יודע, הלכתי קצת לנוע, פתאום אני לא יודע. אמרתי, בואי בואי בואי, מה את עושה פה? לכי תעשה להם אוכל. אני לא עושה. אני אין לי כבר כבר, בשביל מה באת? אמרתי, אני רוצה קצת לשבת, לנוח. אין כבר, יש לך לדבר עליו. נכון, סבא רוצה לנוח. נכון? נכון, בויה? למד אותו לספור עד חמש. נכון, באבי? אין. תת הידיים, תת הידיים. כפיים, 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 כפיים. טוב, הוא לא אכל כל הלילה והוא לא בוכה. עוד מעט אם נעשה יאכל. כן. נו, כפיים, כפיים. נו, תעשה כפיים. כפיים. כפיים חזק. אי, כן, כן. כפיים. אי. היי, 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 היי. בא, בא, בוא, בוא. תסתכל, אולי כאלה גדולות. בוא, בוא, בוא. בוא, בוא, בוא. נו. אבא, אבא, אבא. חם היום. יש עננים אבל. היום ה-27 יהיה. בצהריים יהיה יפה. אמא. אמא. רציתי להגיד לך להביא לי את ה... הלכון במנורות בסלון היה כאלה מנורות לבנות. רציתי שתביא לי אחד לשים פה לראות אם זה מתאים למנורה הזאת. שכחת. זה יתפוס או זה יחיפוס? תפוס אותו, יש לו קפיץ. יש לו את הקפיץ הגדול הזה. בסדר, אתה לא בא, שכחת, אתה אמרת לי. עכשיו תגיד לי, מה אמר דני להזכיר לו שהוא הולך הביתה? אמר משהו על טלפון. אה, איך אתה יודע גם? מחר הבא? עד לא אמר פה שאבא יזכיר לי שאני אלך ואני אביא את זה. כן, כן, גם לי הוא אמר שאני אזכיר לו משהו שהוא יבוא בא לפה. שהוא בא, זה בא עדי. אה, יסתכל. אבנל, אבנל. שהוא בא. הוא כבר רוצה לאכול, איך הוא פותח את האווירה? שקל. אבא, אבא,
חם, בנתי. לא, לא, זה לא חם. לפנים זה לא. תרם לו קצת. אין מה, אני מראה. לא, זה בסדר. אבל בחוץ החם על הכיפה. כן. בקבוק, עד שזה מתחמם, עדיין יש לוקח זמן. איך אתה רואה שם הצבעים? תסתכל, ככה או ככה? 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 אני לא רואה האוכל הוא לא עושה בעיות, תמיד אוכל בזמן. ואתה יודע, אתה בקבוק איזו חום? חם? אבל בפנים זה לא כל כך חום. דבויה, דקפיד, דבויה. איפה אבא? איפה אבא? איפה אבא?
אקסדיה נאמר. ודבוי הדהד הגדול, הדהד הגדול, תיאבון בארץ, תיאבון. תיאבון כפי... כן, כפיר המתוק. לא לזוז, רגע. יאללה. ביי. זהו, אני עוד איך אתה עולה. רגע, רגע. אבל לא רואים אותו. לא, יש עליו צל. רגע, רגע. אני אגיד לך, אתה זוזע. יפה. אתה רואה אותי? כן. זה מצלם? כן. רגע, לא לזוז. אני אגיד לך, אתה לזוז. העגלה זה חשוך, לא רואים אותו בכלל. לא כשאני מקרב את זה. זה הרי אל תקפיצי את זה, מה את עושה? אולי תסגרי. קפצת אותו מסכן. איזה... יאללה. בואי. זה לא יצא טוב אבל זה מגדל
כל האנשים בכלל. פרי! נצחק, נצחק לה, אבל נצחק לה. כן, נצחק, נצחק, נצחק. לא, לא, לא. נצחק, נצחק, נצחק. בידי, בידי. לא, לא, לא. פרק, פרי. זה אבי! אבי! חשבתי אותך לבחורה. מה אלה? תקל אליי, תקל אליי. פירי? אני בבית. פיר? אני בבית. פירי, פירי. תגיד אבא. אני מצלם את כפיר. מה? פירי? אתה ישן? כפיר. בסדר, תביני. תקל לפה. פינוקיו. שועמם נראה לי. פירי! אבא, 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 אבא. אולי גם אין עניין. תצחק עם קול, תצחק. בסדר, מה נשמע? אנחנו בבית, לא רציתי להגיד לה. אולי למדת לך את נעבי סיבה. איזה נטוק. אם אתה לא יחד, אז אני רוצה שתקחתי גם. אני יודע, אבל אני רוצה להגיד ביחד. כל היום הולך לגן, פירי, פירי, הקטן, לא רוצה לישון בכלל. פירי, פירי, הקטן, הוא יצא כושי קטן. פירי, פירי, השמן, לא רוצה לישון בכלל. יאללה, אין הכיפה כזה טוב. תגיד לי, מה כל כך מצחיק אותך שאני אבין? בסדר, אז תבוא ישר, אתה בא? שמנצ'יק. בסדר, טוב. כן, אנחנו בבית. יאללה, ביי ביי. תגידי, את לא חושב שאתה... פירי, פירי, הקטן. יו! פירי? קקו! איפה אתה, קופוריקו? כן! תצחק, תצחק, תצחק. איפה אמא? אמא, אמא, אמא! עדר. זה כושי קטן. תראה, איפה אימא? אוי, אני רוצה לצלם אותי גם. יאללה, אז תרימי אותו. יאללה, יש לו טיפה של אוכל, חלב, קילו. פירי, פירי, השמן. אבי, אין נוגי, אותה מכלום. תרימי אותו קצת ביד. לא לתת לו תוגי. פירי, פיצי, פיצי, פיצי. הנה אמא למרימה, אבל למה לא רואים טוב? רגע, חכי רגע. יו, כולו רטום מסכן. למה, מה קרה? יו, איזה מסכן. הוא לא מסכן. זה רומן בו. יו, הוא מסתכל על טלוויזיה, רואה את עצמו. מה אמא עושה לי כפירי? שימי לו את הטיטול הקטן, שימי. נאמר לך לקנות לו גדול, את שמה לו קטן. לא רואים בטלוויזיה, זה שהוא צוחק בווידאו. תצחק, תצחק, נא. פירי, פירי. מה את מחליפה לו? כל הזמן מחליפה לו. אני לא רואה את הפנים שלו. אין לו כל כך מלא פנים.
פרי, תצחק, תצחק להבנות. בטח, תוסיפי לו את זה, הוא עצור. מה, אתה מסתכל על הטלוויזיה? אתה מסתכל על אבא כשהוא מצלם אותך? כן, על אבא? כן, קרי מסתכל על אבא. זה לא יורד לו, זה אוכל. איזה קצת מצלם אותו בישיבה. זה מצלם? כן. זה יפה עם יחסית, אין הרבה שמש וזה מצלם יפה, נכון? מה אתה אומר, נקנה את המצלמה? לא. למה? לא נוגע סליחה. מה זאת? חודש אחד, נהיה קצת בלחץ, אבל יהיה לנו מצלמה. לא, זה לא חודש אחד וזה לא חצי שקל. חודש אחד, 600 שקל. אבי, אפילו חצי שקל, אני לא מוכנה, זהו, גמרנו. אני... לא רק אתה תחליט, שגם אני קונה משהו, גם אני שואלת אותך. אתה אומר לי לא, אז לא. אז גם פה אין. קבעתי לא, אז לא. אתה לא מצלם את הבא שצחק. אני לא רואה את הפה. בוא קצת לצד, בוא קצת לצד. בוא קצת לפה. קצת תראה אותה. יואי, צצחק, צצחק. לא מצחק אותה. רגע, רגע. אתה מבין שאתה שלא יתקרע. היי. היי, צצחק. צצחק, צצחק. תעשה לנו שידור. כן, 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 אמא בוא לכפירי, תני לי אוכל. אמא בוא לכפירי, תני לי אוכל. הפיס! פירי החמודי, פירי החמודי. עכשיו מסתכל על הטלוויזיה. גיגי, תגיד משהו, דבר. גרירו. מסכן של גבירי, כפירי רטוב. כפירי כולך רטוב. כתבת גלוטינה, כולו עם כולי פיפי. מסתכל על הטלוויזיה, שמה? ואתה הולך לקראת עוגיות קצת? לא. בואי, אני אביא לך מחר. אבל עכשיו זאת איבה. So what? Yeah. Yeah.
קצת עוגיות ושתייה קרה. מאיפה? מפה מהמרכז. טוב, לכם. איזה זה אותי. יואו, הכל רטוב. צריך לחפש את זה. לא, לא, נכון. צריך להסתכל על צורת הטלוויזיה. פירי, פירי הקטנצ'יק. אה, יפה. יאללה, תקשי 10 שקל מהרפיים. זה מה שיש. פירי! Feel. Take a look.